בו, יא מניאק? למי אמרת בו? צודק לגמרי. למי אמרת בו? אני אוריד עליך אחד, אני אגמור אותך. אמרתי פה, לא... אוריד עליך אחד נעל עמוק, אני אפתח לך את הצורה, יא מניאק, את הראש אני אוריד לך, אני אקרוא לך את הראש וישתין לך לתוך החור של הגרון. מה זה? מאיפה אתה מביא את השפה הזאת בכלל? אני אסתום לך את פי הטבעת עם בטון, יא זבל. אבא שלך מציץ בשירותי הנכים. יא מניאק, בחוף הנכים, בשירותים ומציץ. עם מי אתה מדבר? די, מישל, די. לא, למי אמרת די? למי אמרת די? אני אתפוצץ עליך עכשיו. השיחה נגמרה. אני אתפוצץ עליך. אני אתפתח עליך, חושי לי כבר גיהנום, אני אתפתח עליך. אבל למה לא עשיתי לך שום דבר? לא עשיתי לך כלום. מה זה? לא אמרת. לא אמרת. אבל אתה סתם מתעצבן. אין... זבל, אני אוריד עליך לום. לום לראש אני אתן לך. מי אתה? אתה עצבני סתם. מי? למי אמרת? לא, אני אומר חבל על העצבים. אני אומר חבל על העצבים שלך, זה לא טוב. אני אוריד עליך זר על הראש. חבל, אתה... למי אמרת חבל? לא, חבל עליך. למי חבל? לא, אתה לא מבין, עליך. על זה שאתה עצבני... אני מבוא לך הביתה, אני אוריד אותך מהבית, היית חמקות, אני בא למה? אני בא בטוב, אני בא להגיד לך שחבל שאתה מתעצבן, זה לא בריא לך. מי בריא? המניאק, למי אתה רוצה שאני אקח את התחת? כל דבר מעצבן אותך. זה לא למטה, רק יש לך מזל שאתה בבית ואני פה. למה אתה ככה? למה אתה בשלילי? למה אתה בתדר שלילי עליי? למה? אני אתכפר עליך. אתה רוצה שאני אתכפר עליך? לא, אני אומר למה אתה רע אליי? אל תגניב אותי, אל תטריף אותי. תעבור לאנרגיות חיוביות. אני אתהפך עליך. למה אתה לא באנרגיה חיובית? אני אתהפך עליך ב80 מעלות, אני אתהפך עליך. למה שתתהפך עליי? למה שתתהפך עליי? אתה רידים בראש. איזה סיבה יש לך להתהפך עליי? אתה מזיז לי את הרידים בראש. איזה רידים? אתה פותח לי מגירות לא טובות, אני אקרא אותך. אז תסדר אותה מחדש, כאילו, באמת, תסדר את עצמך. בונה. לא, אני אומר למה לך עצבים? למה העצבים האלה? אבל למה מעצבים? למה בשלילי? תבוא בחיובי, תבוא בכיף, תבוא בטוב. למה? זה לא כיף לך וזה לא כיף לי. למה אתה צריך את זה? באמת? בום, לפנים אתה תקבל ממני תכף קקה אחת אני אגמור אותך. אתה לא מקשיב לעצמך. קקה לפנים אני נותן לך. אתה לא מקשיב לא לעצמך ולא לי. אתה רוצה קקה לפנים? לא, אני לא רוצה סקקה לפנים. אני באמת לא... למה שאני רוצה סקקה לפנים? תשמע מה אתה אומר, תשמע מה אתה שואל אותי. אתה שואל אותי ואני רוצה סקקה לפנים. אתה רוצה? מה אתה חושב שאני אענה לך על זה? שאני רוצה סקקה לפנים? אתה רוצה סקקה לפנים? לא, אני לא רוצה סקקה לפנים. אתה רוצה פולה לראש? לא, אני לא רוצה פולה לראש. לא פולה ולא סקקה, אני לא רוצה כלום, לא. אני רוצה לחיות. אתה רוצה מסובבת לפנים? אני רוצה לחיות בשקט. אתה רוצה מסובבת לפרצוף? לא מסובבת, אני לא רוצה מסובבת. טוב, מה אתה רוצה? אני לא רוצה כלום, אני רוצה את השקט שלי, זהו. אז אל תחיה פה, מה אתה חי פה? למה באת לנו פה? דווקא באת לנו פה? לא, זה היה מדינה שלי עד לפני כמה שנים. היה פה טוב. תכף קקה, לא, יורד עליך חולה, אתה מבין? ייתן לך מסובבת ולא לראש. זה מה שאתה רוצה? אני לא רוצה כלום. אז מה אתה רוצה? אני רוצה שקט.